רגע, רגע. זה הרב מזוז אומר במוצאי שבת ליד הרב עובדיה יוסף. אני חוזר עוד פעם. אתה מחזיר בתשובה? אם אתה החזרת 10 אנשים, מרן הגאון רבי עובדיה יוסף החזיר 100. אם אתה החזרת 100, מרן החזיר 1000. אם אתה החזרת 1000, מרן החזיר 1,000,000. זו אמת לאמיתה. ואני אומר, זה חרטה שאין כדוגמתה. למה? אני זכיתי מה שאף אחד לא זכה, שכל הרבנים ידברו עליי. יא חביבי, איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות. גן עדן עלי אדמות. אני אגיד לכם מה אני יכול לחלק לכם הערב. במצב שבו אני נמצא, שאין לי עוונות בכלל, ויש לי זכויות למכביר, כל ברכה שלי פצצה. רגע, אני מברך אתכם תכף, כולם אחר כך תעברו פה, תקבלו ברכות. רגע, למלא קודם הוראות קבע בבקשה ובזריזות. גן עדן עלי אדמות. עם ג'עלה עליי. לא להתבטל, למלא בזריזות רבותיי, חבל על הזמן. רבותיי, להזדרז, אתם רוצים שאני... רבותיי, זריז, שאני אוכל לברך את כולם. כל ברכה שלי פצצה. אתה לא מזדרז, מהר, לעזור לאנשים, צ'יק צ'ק. אחר כך אני אדבר עם כולם, אחר כך, קודם תמלאו. גן עדן עלי אדמות. כבר 100 איש ביטלו הוראות קבע, ואני שמח כי אנשי השקר עוזבים אותנו. ואתם תזכו להיות השותפים האמיתיים שיקבלו את כל הזכויות שהשם זיכני לעשות. אז כל מי שירצה לתמוך ולעזור ולייצב אותנו, מזדמן להרים את ידו, ואני אברך בברכה מיוחדת. להרים למעלה. יפה. הערב ממלאים, הערב בעזרת השם יתברך. כל ברכה שלי פצצה. למלא ולהעביר לאנשים שלנו. רבותיי, אני נמצא פה הערב בשבילכם, תנצלו את זה. למלא במהירות שנוכל לעבור לשלב הבא. לאסוף את ההוראות, אתם לא אוספים, תיקח מהאנשים. גן עדן עלי אדמות. עם ג'עלה עליי. תעזרו לאנשים למלא, תעזרו, תאספו מהר, נו. רבותיי, זריז לאסוף את ההוראות קבע ולהעביר לפה. אנשים, אין להם עתים, עתים למי שגמר שיעביר עת לשני. עם ג'עלה עליי. תביאו לו טופס. תכתבו שם גם ברכה שאתם רוצים למעלה, ואני אברך בלי נדר. כל ברכה שלי פצצה. עם ג'עלה עליי. אפשר לשלוח SMS עם המספר ויחזרו לכם. לכתוב אני מעוניין בסוף שבוע, או אני מעוניין לתרום, מספר טלפון ב-SMS ויחזרו לכם, כי יהיה לחץ עכשיו על הטלפון. כל ברכה שלי פצצה. מי שברך אבותינו הקדושים, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה והצופים בנו, ושיראו את זה בשידור חוזר, ושיקבלו על עצמם למלא הוראת קבע בכל מילה דמיטב במהרה בימינו, אמן. למלא, קודם למלא. לשבת, לא סיימנו, רגע, לשבת.
מי שנמצא ליד הציוד בבקשה להתרחק אחורה, כי מי שיעשה נזק ישלם. אם ג'עלה עליי